היינו באנונימית. השקעת אנונימית. רצה לפרסום, פרסום סמורי. כן, מה הסיפור? לא יודע, אם אתה... תראה, אני לא יודע איך הוא סיפור חדש, מה הסיפור? הסיפור ש... אתה... שיש הבדל מלך לבין מורים אחרים, ו... אתה מגיע לך את כל האנשים שבעולם, ולמזלך גרוע, אני לא צריך לתת אותם, הם כבר קיימים. מה אתה... איזה מילה פספסת בהתחלה? כן, אני חושב שיש. יפה! מה אתה קופץ? מההתחלה. תגיד לי, למה שכחת להגיד את זה? הנה, מה? מה נסגר לך? כמה פעמים אני צריך לתקן אותך על זה? יש לך עוד דבר, אתה לא יודע. כאילו, בשביל מה לשוחח איתך? מה זה ייתן? כמה פעמים הערתי לך את אותה הערה, ואתה עושה הפוך? נכון. אתה תפריע. הוא אמר, יש הבדל בינך לבין מורים אחרים. למה הוא לא אמר, אני חושב שיש הבדל? מה כל כך קשה? מה רציתי להגיד? לא, רציתי להסביר גם לפה, שיבינו, כי אני מדהים. כשאתה בא ואומר ככה וככה וככה בצורה נחרצת, אז כאילו אתה לוקח לדברים כמחויבים. ואז כאילו אתה לא פותח את עצמך למשהו חדש. כשאתה מרגיל את עצמך בצורה, לדוגמה שאני חושב, זה אתה פותח את הדברים לזה. עכשיו בוא נסביר לך מה החיסרון במה שאתה אמרת עכשיו. יש בזה גם חיסרון. לא, אתה עוד לא יודע מה החיסרון. אתה משוכח. למה זה מזכיר לי עכשיו בדיוק? לא. זה אחד שמגיע לו סתירה, אז הוא עכשיו אמר, לא, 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 בסדר, רק קטנה. תן לו, שיתן לך, אתה מחזק מזה. חופשי שיתן. אני לא יודע. הוא מנסה לצבור אומץ. טוב, טוב, אני אסביר לך במה אתה עכשיו פיקששת. אתה מחפש את האמת, עכשיו תכף תגיד לי נכון שאני צודק, אז תחסוך לנו את זה, כן? אתה מחפש את האמת עם אינטרסים, אני אסביר לך איך זה התבטא עכשיו. אני אגיד לך. אתה אמרת, כשאתה מחייב משהו, אתה חוסם את עצמך... לראות עוד אפשרויות. זה נקרא אינטרס. כשאני הערתי לו למה הוא אמר את זה, זה לא בגלל שהוא חוסם את עצמו. זה בגלל שזה לא אמת. בגלל שזה לא אמת. אל תגיד, יש הבדל בינך לבין מורים אחרים, כי זה לא אמת. האמת היא שאתה חושב שיש הבדל ביני לבין מורים אחרים. זאת אומרת, תדבר נכון כי זאת האמת. לא בגלל שזה פותח אותך לאפשרות נוספות, סוגר אותך לאפשרות נוספות. עכשיו תראה, הפוך על הפוך. אתה יודע מה הסיבה המרכזית שהוא מפחד להיות יותר אמיתי? כי הוא מפחד שזה יסגור לו את האפשרויות. הרי מה הוא אמר קודם? הוא אמר קודם שהוא מפחד ללכת עם האמת יותר, כי הוא מרגיש שזה סוגר לו את האפשרויות, וזה ייקח לו את האפשרויות של האדווייט הוודנטה שלו. אוקיי? עכשיו, מה אתה אומר לו? תקשיב, כשאתה מדבר בצורה מחויבת, אתה חוסם את עצמך מלהיפתח לאפשרויות. אבל הוא אומר, רגע, זאת בדיוק הסיבה שאני לא רוצה לדבר בצורה יחסית, כי אם אני אדבר בצורה יחסית, אני בסוף אגלה מה המחויב, ואז לא יהיה יותר אפשרויות ניווט. בדיוק הפוך על הפוך, רק תשים לב שברגע שאוספת תוספת, זאת חיזקת ההתנגדות שלו. אני לא מעניין אותי, תבין, וזה האינטרס שלך, גם כשאתה אומר לעצמך, אני אגיד את האמת, כי זה ייתן לי אפשרויות. עבדתי על עצמי. מה? לא קשור לעבדת על עצמך. אני אומר, כשאני הערתי לו, שהוא אמר, יש אתם בך לבין מורים אחרים, ואני הערתי לו על זה, זה לא בגלל שמפריע לי שהוא חוסם את עצמו. אני אסביר לך. אם מישהו אומר, אין לי אפשרות להיות מאושר, אני אומר, אתה בטוח? למה? כי זה חוסם אותו, אוקיי? אבל פה זה לא בגלל שהוא חוסם אותו, בגלל שזה לא אמת. כאילו הוא משקר את עצמו, זה לא אכפת לי בכלל מה, לא אכפת לי מבחינתי שיגיד את האמת ושזה יהרוג אותו, זה לא משנה לי בכלל מה התוצאה. אתה אמרת לו, תדייק, כי ככה אתה חוסם, פותח את עצמך לעוד אפשרויות. לא, לא, לא מעניין אותי. תדייק, כי אתה מדייק. זהו, לא אכפת לי אם זה פותח אותך עוד אפשרויות או חוסם אותך עוד אפשרויות. תבין? כי אני אמרתי לו תדייק, כי הוא דיבר בצורה לא מדויקת. ואתה אמרת לו תדייק, כי... הנה, עכשיו במקום להגלגל עליי משהו. במקום לקחת אחריות על זה שהוא כמו קוקו, שאני כבר כל כך הרבה פעמים אתה מתחיל את אותו משפט בדיוק, לא תגיד לי משפטים דומים, את אותו משפט בדיוק אתה מתחיל, ואני מעין לך בדיוק את אותה הערה, ופעם באה אתה עושה בדיוק את אותה טעות, במקום שתיקח אחריות ותנסה לבדוק מה קורה פה, מה אתה עושה עוד פעם מגלגל אחריות? תראה אליעד, אבל אתה הרבה פעמים, מה אתה רוצה ממני? קח אחריות על עצמך, אתה לא מבין את זה? מה בסדר? בסדר. מה אתה מחייך? מה בסדר?
אה, מה אכפת לי שאתה מחייך? גם לא אכפת לי שאתה סובל, אם לא אכפת לי שאתה מחייך, גם לא אכפת לי שאתה סובל. שלום, אני אביא איזה שוקר, מי שיתתן לו, הוא לא יתראה יותר. למה לא עושה ככה עם היד? עושה ככה עם היד השנייה, אמרתי. כשאתה כל הזמן אומר שיש שם... הנה, עוד פעם מגלגל. אתה התחלת שאלה, אתה התחלת שאלה. לא מעניין אותי כלום, לא מעניין כלום. אתה ממליץ לעשות... לא מעניין כלום. אתה הוצאת מהפה שלך מילים. אמרת, אתה, יש הבדל בכלל לבין מורים אחרים, אמרת את זה. אמרתי. יפה, לפני שאמרת את זה, אתה צריך להגיד, אני חושב ששבן אחד הוא מורים אחרים. לא אכפת לי מה היה, לא אכפת לי באיזה הקשר, לא אכפת לי מי אמר לך, כלום. בסדר, מקובל. תדבר מדויק. ואם אתה טועה פעם בא? בבקשה, פעם בא, אתה הולך, קונה שוקר, מחבר אליך ואני לוחץ. בסדר. איזה דבר יפה זה. זה הרגע שאתה רציני. אני אתן לך קרדיט שאז אני אתן לך יותר, לא יהיה אכפת לי שאתה טועה, כי יש לי אפשרות למצוא לך. אם זה לא יחר, אנחנו... אתה יודע מה אני אקרה את זה, זאת. אל תהיה לצן, גם אתה צריך לך. גם אתה צריך לך. אני אתחבר את זה רק לך. רק שיעלה לי מחשבה. ריכוז. אוקיי. אז... אתה יודע שאני אשים אותך עוד קצת? אוקיי. אשים אותך עוד קצת, תקשיב. אחת התלונות הכי מרכזיות שלך, איך אני יודע שאתה צודק? עליי, איך אתה יודע שאתה צודק? ואולי אני מרמה אותך, אולי אני מטעה אותך. אבל זה הכל דיבורים של אפס. למה אפס? כי אתה לא לוקח אחריות. כי אם אתה רציני, אתה בכל מקרה אמור לנצל אותי. מה זאת אומרת? אתה שומע את מה שאני אומר, ובודק את זה בכוחות עצמך. ומתי, מי ביקש ממך פעם תסמוך עליי? מתי שהוא אמרתי לך תסמוך עליי, ואתה אומר אולי אני מרמה אותך? אני מהיום השני שאתה מכיר אותי, וקצת לפני שהכרת אותי בום הראשון, אמרתי, תבדוק את מה שאני אומר, אז למה אתה אומר לי ואולי בסוף אני אתאה אותך? כאילו, מה זה הדיבור הזה, אולי אני מתאה אותך? אמרתי לך, תבדוק. כאילו, אתה עדיין תקוע לי עם ה... עם ה... אולי הוא מתאה אותי. אז מה עושים עם זה? כי בסוף אתה צריך לאכול לבד. לא. אז בתהליך, זאת אומרת, אני מודע לזה, שאני לא סומך על עצמי מספיק, ואני... והמודעות לזה, לדעתי... עכשיו בוא נבדוק, עכשיו בוא נבדוק איפה אתה סומך על עצמך יותר מדי. אוקיי, גם זה נכון. כן, מצד אחד אתה אומר, תראה, אני לא סומך על עצמי, אני אפילו לא יודע, אולי ירמו אותי. ומצד שני, אתה סומך על עצמך שאתה קולט שאני הולך לרמות אותך אולי. כלומר, תראה, אני סומך, אני נראה לי שהוא לא בכיוון. מה, אמרת שאתה לא סומך על עצמך, אולי הם עובדים עליך. בוא נמשיך, מה התחלה תתחיל? אוקיי, אז אני חושב שיש הבדל. אותך לבין מורים אחרים באלימות. אני חושב שאתם מדברים על אלימות שונה, לפחות בדברים מסוימים. יש הרבה חפיפות גם בדברים מסוימים. אוקיי. Okay. אני... דרך אגב, יש חפיפות רק בזה שאנחנו מדברים את אותה שפה ומשתמשים באותה מילים. Okay. ברמה הרעיונית אין שום קשר, אין כמעט שום קשר. זאת אומרת, הקשר שלי אליהם בדיוק כמו הקשר שלי לבקבוקולה שנמצא פה. Okay. כאילו אני... מבחינתי, אני והמורים האחרים מדברים על אותה אמת, כמו שאני והבקורות איך להכין כל המדברים על אותו אמת. זאת אומרת, אל תחשוב שזה שהם משתמשים במילים שלי, שהם מבינים מה אני מדבר. אוקיי, הם לא משתמשים במילים שלך. מילים דומות. יש את ההקשרים. לא, אז אנחנו מדברים על נושאים אחרים. אוקיי, עכשיו, אני נמשך ל... אני נמשך לדרך שבה הציגו את האמת במקומות אחרים. כשמתארים את סוף הדרך, זה עושה לי משהו, אתה מושך אותי. מה קשור סוף הדרך למילה אמת? מה אתה מערבב מושגים? הדרך שבה מציגים את האמת, סוף הדרך. מה קשור סוף הדרך להצגת האמת? הם מכנים את זה אמת. אז למה אמרת סוף הדרך? מה אכפת לי מה סוף הדרך? שאלת מה האמת? מה האמת? מה אכפת לי מה סוף הדרך עכשיו? אמצע הדרך, שלושת רבי דרך. מה זה משנה מה קורה בסוף הדרך? משנה מה האמת. מה הפוקוס שלך? מה יהיה לך בסוף הדרך? או מה האמת? מה אתה מחפש?
אתה רוצה לדעת מה בסוף מקבלים בתפריט לאכול? זה מה שחשוב לך? או חשוב לך מה האמת? הם בסוף הדרך אמרו ככה, אתה בסוף הדרך אמרת משהו לא ברור. מה זה קשור בך? מה זה מעניין? השאלה מה האמת? מה אכפת לך גם מה קורה בסוף הדרך בכלל? מה זה מעניין? בסוף הדרך סובלים, רק סובלים. נניח, אתה גם הולך עד הסוף. אני נותן לך את האמת, בתמורה אתה צריך לסבול עד לנצח. אתה לוקח? יש מבחן, לא, לא, יש מבחן, אנחנו עכשיו בשעת מבחן. כן. האמת רוצה שתרצה אותה באמת. לא, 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 לא אמרתי את זה. האמת, ההיגיון אומר שאם אתה תהיה מספיק, שאם יש היגיון לומר שכדי להבין את האמת אתה צריך באמת לרצות להבין אותה. אוקיי? עכשיו, עכשיו יש לך מבחן. עכשיו, האם זה נכון או לא, זה נושא אחר, אבל בוא נחשב בהיגיון. אם עכשיו אומרים לך שתמורת הבנת האמת אתה הולך לסבול לנצח נצחים, אתה לוקח את האמת הזאת? אם אתה מאסס יותר מאלפית המילימטר של השנייה, סימן שאתה לא באמת רוצה את האמת. אתה רוצה את האמת בתנאי ש... חשפנו אותך. עכשיו זה כבר לא משנה מה תגיד, אתה לא באמת רוצה את האמת. גם תגיד כן, אתה לא באמת רוצה את האמת. זה לא בספונטניות? אתה צריך להביא את עצמך כשאתה רעב, או לא יודע, שיש אש, אתה באש, אומרים לך כמה אתה מוכן לשלם כדי לצאת, הכל. אין לך פה... תגיד לי, רגע, זה עם ריבית, בלי ריבית, זה אין כלום. הכל, כך, תוציא אותי מפה. זה שיש את הלהרגיש טוב עומד לפני זה. אבל מצד שני להרגיש טוב ולדעת שזה שקר, זה גם לא טוב. כאילו יש... רגע, עברת נושא. כן. אתה רוצה לדעת האמת? באמת אתה רוצה לדעת האמת? אני מפחד. מה? תגיד לי אתה, מה אתה? איזה מילות גנאי אפשר להשתמש שיהיו שישארו עדינות? בסוף אנחנו נשתמש במילת גנאי, אנחנו פשוט נקרא לו בשם שלו. מה נסגר איתך? מה שאלתי? אתה באמת רוצה לדעת האמת? התשובה היא כן, לא, לא יודע. מה אתה נותן לי סיפורים עכשיו על זה שאתה מפחד? איך זה עונה לשאלה? אני שאלתי, האם אתה באמת רוצה לדעת האמת? במקום לתת לי תשובה כן, לא, אולי, לא יודע, אתה מתחיל לספר לי, אני מפחד. אני מנסה להגיד כן ולא. אל תנסה, תגיד מה ששאלו אותך, תענה מה שאלו אותך, אתה רוצה באמת לדעת האמת? לא, אני מבין, איך הגעת לכן? איפה להשתרבב הכן לדו-שיח? מה שאלתי? שאלתי, מה שאלתי, מיכל? בוא נראה אם הבנת מה שאלתי, מה שאלתי? אני רוצה לדעת את האמת. יפה, אתה חמור. לא שאלתי את זה. אתה באמת? יש לך זיכרון לטווח אפס. זה באמת, אם אתה באמת רוצה לדעת. אה, יפה. האם אתה באמת רוצה לדעת את האמת? אני למה ששאלתי, אתה באמת רוצה לדעת את האמת? הנה, הוא שם לב. אתה באמת רוצה לדעת את האמת? אתה באמת רוצה לדעת את האמת? לא יודע. למה אתה לא יודע? אתה באמת לא יודע אם אתה באמת רוצה לדעת את האמת? בוא נבדוק, אני אעשה לך את התרגיל עוד פעם. תמורת הדי, עכשיו אני מציע לך אמת וסבל אינסופי. באותו שקית. אתה לוקח? אומרים לך, אני מוכן לתת לך את האמת, אבל אז אתה סובל לנצח. אתה לוקח? מה לא נראה לי? אתה לוקח או לא לוקח? צריך להחליט. אם אתה אומר כן, עכשיו נתן לך. אתה לוקח? לא. יפה. עכשיו בוא נחזור מההתחלה. אתה באמת רוצה לדעת את האמת? לא לגמרי. הלא באמת זה הנכון, לא לגמרי זה לא הנכון. כי זה לא שאתה חלקית באמת רוצה לדעת האמת. אתה לא באמת רוצה לדעת האמת. אמת יש אחת, אין שתיים. להגיד לא לגמרי זה לא מדויק. כי אתה בכלל לא באמת רוצה לדעת האמת. בכלל. אפילו לא טיפ-טיפה של אמת, לדעת האמת אין לך. זה לא נכון. לא נכון? לא. מה לא נכון? כי זה
מה אני שאלתי? לגבי רצון. לא. שאלתי האם אתה באמת רוצה לדעת את האמת. האם אתה באמת רוצה לדעת את האמת? אין פה עכשיו מקום למשחקים, פירושים, חצאים, אין. אתה באמת רוצה לדעת את האמת? כן, לא. זהו. אתה רוצה לדעת את האמת? באמת, 100%, סגור. לא משנה מה תגלה, לא משנה מה יהיה, אתה לוקח. למה זה יגרום לך לגלות שהדווייתא ודנטא זה גבוה? אמא שלו זה הדווייתא, אבא שלו זה ודנטא. זה עובד עם הדווייתא ודנטא, זה קשקוש, זה כלום. מבחינתך, אתה אומר לך, אתה צריך לשחוט עכשיו את הפרה, לשתות הדם שלה, ואתה יודע את האמת. אתה מבין איזה טיפוסים אנחנו מסתובבים, מתעסקים כאן? אז טיפוסים, אתה אומר לו, אם אתה תבחר באמת, יש סיכוי שתסבור לנצח, אתה אומר לא. אתה באמת מוכן לי לסבור לנצח. כן, למה לא? לא, אין לי בעיה, אין לי בעיה, סבבה. אבל שלא יעמיד פנים שאני כן רוצה. שאני כן, שאני קצת באמת רוצה. אין לי בעיה, הוא אמר לי לא, כל הכבוד. אמר לי לא, יפה. אבל אני אומר לו, טוב, אז אתה באמת רוצה את האמת? תראה, בערך, קצת... אם זה לא לסבול, אני רוצה את האמת, אבל אם זה לסבול, אני לא רוצה את האמת. אתה לא רוצה את זה. רגע, שיגיד לי לא, וזהו. לא שיגיד לי לא לגמרי. מה זה לא לגמרי? אתה בכלל לא באמת רוצה את האמת. אז אתה אומר שבשביל לרצות את האמת, אני צריך להיות מוכן לסבול. גם מה שאתה אומר. לא, בשביל... בשביל לדעת את האמת. באמת, לא, לא, לא אמרתי את זה. לא. לא אמרתי בשביל לדעת האמת אתה צריך מוכן לסבול. אמרתי כדי להגיע למצב שאתה באמת רוצה לדעת את האמת, בשביל זה אתה צריך להיות מוכן לסבול לנצח נצחים. בלי תנאים. אתה יכול להגיד, לא, אני לא, אני לא אמרתי, עכשיו אתה יכול להגיד, תראה, זה הגיוני מה שאני אומר. כי אם אתה אומר בתנאי ש, אז זה לא באמת. נכון. נכון. איך מתגבר כל זה? אולי אי אפשר. אז אולי אפשר להתגבר על זה. זה חשוב לדעת. למה יכול להיות? חשוב לדעת כזה. יפה. אז אנחנו בודקים. אבל להרגיש טוב זה לפני, כי אתה לא תרגיש טוב, כאילו אתה רוצה לדעת האמת כדי לא לסבול מזה שאתה לא יודע את האמת. עוד פעם, אתה רוצה באמת לדעת האמת. אני רוצה להרגיש טוב זה לפני זה. לפני זה? כן, הוא אומר, קח אותי ממשל, אחר כך נראית האמת. אה? קח אותי במשרה, אז אחר כך תיקח אותי. קודם נוכל, אחר כך נדבר. אני לא אהיה מסופק ולהרגיש טוב אם זה יהיה שקרי, אז כך שזה שניהם. עוד פעם, מה? אם עכשיו תיתן לי איזה גלולה שאני ארגיש טוב, אבל זה יהיה שקרי, אז משהו לא מרגיש לי באמת טוב. כאילו, יש איזשהו קשר בין הטוב באמת. זאת אומרת, מבחינתך האמת עובדת אצלך. אתה צריך להרגיש טוב, והאמת רק נועדה לשרת את הטוב. אתה אומר, תראה, אני בכלל רוצה להרגיש טוב, אבל אי אפשר לסתה, צריך איכשהו לקשר את זה לאמת. איזה איש אמת מצאנו. כל שהוא השתחווה לאלוהים, אלוהים צריך להשתחוות לו, אלוהים עובד אצלך. אלוהים סדר לי טוב כזה, טוב כזה. תתאים לי, תעשה לי תוכנית כבקשתך, מה האמת לפי בקשתי. מה אתה אומר? אני אומר שלא תמצא אדם אחר. אין אדם אחר. מה אין אדם אחר? שמוכן לוותר על זה, שמוכן לסבול לנצח. להתחכה, אני מוכן לדעת את האמת, אני מוכן לסבול לנצח בשביל שאני אדעת את האמת. בסדר, אני לא הבנתי מה אמרת, אז מה? מה עם זה? אני באמת מוכן לדעת את האמת, גם אם זה יגרום לי לסבול לנצח, תשובה כן על כזה דבר, לא מכיר איזה בן אדם. גם אם תגיד לי שאתה אמרת את זה, אני לא מאמין לך. אני אגיד לך משהו. אמרתי לך הרבה פעמים, אם תגלה שאני טועה, אז אתה עוד פעם בבעיה. יש לך אינטרס לגלות שאני צודק, לא שאני טועה. אז בשביל זה אני טועה, אני מנסה להבין את זה. בסדר. איך בן אדם יכול להתגבר על זה?
איך בן אדם יכול להתגבר על המחלוקת? זה הראשון שהוא בלתי אמור. אין לכם, אין לכם הרבה שכל בראש. נכון, בשבילך יש שכל, בשביל זה באנו אליך. אבל אתה עדיין לא הבנת, אתה לא הבנת שאין לנו מספיק שכל, ואנחנו באים ללמוד ממך, אז אתה יושב פה, אתה אומר לכם שכל, ואין מספיק, הבנו שאין לנו שכל. אם היית מבין שאין לך שכל, מצבך היה טוב. אתה עדיין בדרון של יש שכל, לא של אין שכל. אין הרבה שכל, הרי בינינו, אם הגעת למצב שאתה אומר, אני מוכן לסבול לנצח, אז כבר השתחררת. נכון, שחרור, אחי. למרות שזה לא מדויק. מה אתה יודע? זה מדויק, לא מדויק. כי יכול להיות שאתה מוכן לסבול לנצח, קודם כל תתמרכז לשם, יכול להיות שאתה מוכן לסבול לנצח, ואתה עדיין לא יודע מה האמת. כן, אבל אתה מוכן לסבול לנצח, השתחררת. לא. אבל לא מילאת את הרצון, אבל לא מילאת את הרצון, אתה את האמת. אני כבר לא אכפת לי. אני יכול לחשוב, תן לי שנייה, תן לי שנייה. מה יש פה לחשוב? זה לא שאני אסבור לנצח, מה יש פה לחשוב? למה לא? השאלה לא מקבלת בתמורה. מה? השאלה לא מקבלת בתמורה. מה? אתה לא יכול לקבל בתמורה? אתה יש עוד אופציה. יש עוד אופציה. אתה יודע, זה סוג של ציפייה שהם מצפים שאני אגלה את האמת ואני אקבל את הטוב. נכון. אז מה? מי מבטיח לך משהו? אז מה אתה חושב? אני רוצה להגיד משהו. מה שאמרו לך? רגע, אבל אני רוצה להגיד שיש עוד אופציה. בוא נשמע את האופציה. יש עוד אופציה. אם היית במצב שאתה... כן, אופציות. כן, אבל יש לי מוח קטן, אבל יש עוד אופציה. אם היית במצב שהיית חווה שאתה בכל מקרה סובל לנצח, הייתי אומר, טוב, יאללה, אז מה האמת? מה אתה? זה התשובה. איזה תשובה? אני אמרתי לך עוד אופציה. זה התשובה. זה לא תשובה. השאלה אם אתה רוצה בדרך הקשה, הוא בדרך עוד יותר קשה. אני מבחינתי שאמרת לי, אני מוכן לסבול לנצח. זה כבר לא עניין אותי, כי הייתי אחראי לסבול לנצח. מבחינתי הייתי בתחושה שאני בכל מקרה סובל לנצח. אוקיי. וכבר לא יהיה עליי שום דבר, כי יותר גרוע כבר לא יכול להיות. אמרתי, טוב, בסדר. אני מבחינתי איבדתי כל תקווה שיהיה טוב. לא יכולתי לחשוב על האופציה שאולי יהיה טוב. אז אמרתי, טוב, אם בכל מקרה כבר טוב לא יהיה, אז יש איזה משהו מעניין, בוא. פעם אחת בוא ננסה לבדוק מה האמת, וכבר לא אכפת לי מה יהיה, כי באמת לא אכפת לי מה יהיה. אמרתי, טוב, בוא נחשוב, אני יש לי לב פנוח, עכשיו בוא נבדוק מה האמת. אמרת? זה לא חוכמה גדולה. אתה כבר ידעת מה זה לסבול. זה לא חוכמה גדולה, אז תעשה את זה. אני אגיד לך למה. אל תגיד לי למה, זה לא חוכמה גדולה, אז תעשה את זה. אני כן אגיד לך למה. זה, אתה מסוגל לעשות את זה? לא, לא יודע. זה חוכמה גדולה. ואתה טיפש? כן. אז זה חוכמה גדולה. אם אמר שהוא חכם, זה חוכמה יותר גדולה. אני סבלתי מאוד, ואני לא הייתי מוכן להישאר בסבל הזה. אני אמרתי שאני מוכן להישאר בסבל הזה? לא, נקלעתי למצב שלא יכולתי לדמיין שיהיה לי טוב פעם. בשום אופציה בו, אין אפשרות שיהיה לי טוב. מבחינתי לא משנה מה אני אעשה, טוב לא יהיה. זאת אומרת, יותר טוב מהמצב הקיים לא יכול להיות. לא בהכרח של רע, אבל הבנתי שלא משנה מה יהיה, לא יש. יכול להיות יותר רע ממה, זה במצב שאני יותר רע. לא יותר טוב ולא יותר רע. זאת אומרת שהגעת למצב שהיום הוא התחתית למעשה מבחינתך היה. נכון, תראה, לא חשבתי שיכול להיות יותר טוב, ולא חשבתי שיכול להיות יותר. כאילו היה לי לב פנוי פעם אחת לעשות פעולה בלי להיות מפחד לתוצאה שלה. אם אתה נמצא במצב שאתה יודע שלא יכול להיות יותר, אז אתה כבר לא מפחד. נכון, ולא פחדתי. אבל למה עשית את הפעולה? למה חיפשת את האמת כשאתה לא יכול להרגיש יותר טוב? כי באמת רציתי לדעת מה האמת. רציתי כדי להרגיש טוב. ופעם אתה תחליט לי מה רציתי. אתה רוצה לדעת האמת כדי להרגיש טוב. ולכן אתה במצב כבר קיים. אתה גם לא יודע את האמת, וגם לא מרגיש טוב. אז אני לא אומר מה אתה אומר, רגע, אתה עושה את זה בעצם האמת. זה לא על המאה אחוז. מה אתה יודע? מה אתה יודע? אם אתה כל יום אתה קורא. זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. למה שאתה רוצה לשאול באמת? אבל מתי שאני מגיע עליה, אני לא יודע מה יכול להיות. אתה לא מסוגל לתפוס שבן אדם באמת רוצה לדעת מה האמת. מה, אתה חייב אינטרס לדחוף לו אין קצת? תפסתי את עצמי. זאת אומרת, אז בשביל מה שאני אבדוק מה האמת? בסוף אני לא יודע. רציתי לדעת. בוא, אני רוצה להבין מה יש משהו, אני רוצה להבין אותו פעם אחת להבין. כי אני רוצה להבין. אבל כל פעולה שאתה עושה איתנו זה למה. לא, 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 זה כל פעולה שאתה עושה. אבל רגע, אבל אם אתה סובב בין סבל אין סופי. שנייה, עד שהוא בא בשאלה. כן. ואני איך הוא לא אומר לך כן. אה? אני איך הוא לא אומר לך כן.
מה, אתה מהם עליי? הוא עכשיו מתכונן לבדוק מה יקרה אם הוא יגיד לי כן, אז הוא אומר בוא נבדוק, אם אני אגיד לו כן, מה הוא יגיד לי? הייתי מתחקר אותו, תראה, יש פה שני תהליכים. דבר ראשון, הייתי מתחקר אותו, האם באמת הוא לא מוכן לסבול, האם באמת הוא מוכן לסבול כדי לדעת האמת, אז גם הייתי מראה לו שהוא לא באמת מוכן לסבול כדי לדעת האמת, אבל בנוסף לכל זה הייתי אומר, אתה מוכן לדעת האמת בכל מקרה, לא משנה מה יצא? אמר לי, כן. אז הייתי עושה איתו את התרגיל שעשיתי איתך. הייתי ממשב עם עצמך, כל מחשבה שעברת לך בראש, האם אני בטוח? זהו. מאוד פשוט. מוכן לעשות את זה? אני? כן. כן. אתה זוכר מה היה בסוף התרגיל הקודם, נכון? מה התרגיל? התרגיל פשוט. אתה רוצה לדעת מה האמת? שב עם עצמך. כל מחשבה שעוברת לך בראש, אני בטוח, אני לא בטוח, אולי כן, אולי לא, אולי לא, אולי כן, מי אמר, לא אמר, אולי לא, אולי כן, אולי כן, אולי לא, אני בטוח, לא בטוח, כן בטוח, לא בטוח, זהו. בסוף אתה תגיע למצב שתגיד אני לא בטוח בשום דבר, אבל אני קיים. בטוח שאני קיים, איך שתשאל את זה ברצינות, תקבל סחרחורת. תמשיך לשאול. אבל שאני בטוח שאני קיים, תחיל שאני מפחד, רגע, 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 חכו. לא חכו, בטוח שאני קיים. עד הסוף, אתה תרגיש, רגע, אני עומד להשתגע, לא מעניין אותי, בטוח שאני קיים. רגע, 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 רגע. אבל הרגע, אבל הוא אמר שהוא לא מפחד לסבול, נכון? רגע, אבל זה לא מי אמר. כשאתה אומר לקבל סחרחורת, אבל... שנייה, כשאתה אומר לקבל סחרחורת, אתה מדבר על באמת לקבל סחרחורת. כשאתה מדבר על לפחד, אתה מדבר על... אני אומר לך מה שקרה לי בשבוע הזה. באמת אתה פחד, אתה רואה שאני כמו מניצה. אתה יודע למה אתה מקבל סחרחורת בפשוטו? אני אגיד למה סחרחורת, כי אפילו שאתה עומד, יש לך סוג של שיווי משקל של הגוף. וגם זה תלוי, גם זה אתה צריך כאילו להיות, לעמוד בצורה מאוזנת. אפילו שאתה, נגיד, סתם, אפילו נגיד לדוגמה, בן אדם שחוזר מהחלל לכדור הארץ, לוקח לו זמן להתרגל ללכת, כי הוא כבר שכח ללכת. עכשיו אם אתה, הראש שלך וזה, אתה פתאום יכול ליפול. לכן תשב. בשכיבה הכי טוב, ככה אני... תחפור כמה מתחת להדיר. אתה מדבר על מצב אמיתי, סחרחורת זה סחרחורת, ולהגיד שאתה הולך לאיבוד, אתה ממש הולך לאיבוד, ואין לך במה לתפוס, הפחד תופס אותך, ואתה באמת כמה... אין לי בעיה, אבל הוא... אני חדש לך את בעיה. רגע, אני רק רציתי להבין, אני אמשיך איתך, אני רק רציתי להבין משהו, הוא אמר... אם בן אדם יגיד לי שהוא מוכן לסבול כדי לדעת את האמת, מה אני אומר לו? אני אומר, תעשה את הרגיל. כל מחשבה שעוברת לך, אני בטוח, בוא נגיד לך את זה, כל דבר שאתה יודע, כל דבר שאתה יודע, תבדוק האם אני בטוח, אולי ההפך נכון. לא משנה מה אתה יודע. כל מה שאתה יודע, אני בטוח, אולי ההפך נכון, אולי לא, איך אני יודע, מי אמר, אולי לא, אולי לא, מי בטוח, איך אני יודע, אולי לא, אולי לא, איך אני יודע, זהו. אתה עושה את זה עד הסוף, אתה לא יודע כלום. תתחיל מאיפה שאתה רוצה ואתה תגיע לסוף. נכון, אתה צודק, קיצור דרך תתחיל מהאני, עד הסוף אבל. אתה יודע למה לא להתחיל מהאני? כי אם עוקץ אותך יתוש, אתה פתאום נתפס על היתוש. מה היתוש? אתה תקוע לי באני, איך הגעת ליתוש? אתה בטוח שיש פה שולחן, אז אתה רוצה להיות בטוח שאתה קיים. מה? יש פה שולחן אתה בטוח, אז אתה רוצה לחשוב שאולי אתה לא קיים, אפילו שולחן אתה רואה אותו. מה זה עד הסוף? אתה באותו רגע מסתובב לך הראש, אתה לא מרגיש טוב, אתה פחד, אתה אומר תמשיך. איך תמשיך? אני שואל אותך. אני שואל אותך. תראו, אני רוצה להגיד לכם משהו. יכול להיות שכל מה שאני מספר פה בסיפורים, יכול להיות שאף אחד אף פעם לא יעשה את זה. מה שזה ייתן לי, שאני מוכן להמשיך לדבר על הנושא הזה עוד המון. אוקיי? ולקחת בלעדיות על הבלבול מוח הזה. אבל, אם יום אחד בן אדם יקרה... סוף יום אחד נחליט קבוצה אחת ביחד, בלי שקדה, שאנחנו הולכים עד הסוף, ולא יתנהם תלמידים בסוף. אי אפשר להחליט את זה ביחד. אתה צריך להחליט... לא, מה שקורה שהוא שואל את עצמו אני קיים, ואז הוא מתחיל לפחד ומסתכל לצד רגע, ומה איתו? יש לי רעיון, החלטנו במקום סגור לשוקר. מה? למה אני צריך לעשות את זה? גם למה אתה מארגן את המקום? מה אתם חייבים שוקר או מקום סגור או פתוח? יש לי תחושה שכל פעם שנוגעים בלכודה הזאת, אתה בורח משם. אני בורח? כן, אני הולכים לדבר על זה. הנה, עוד פעם כרגע על ההפרות.
אני בא, אני מדבר עם אף אחד. אז למה אתה מגלגל על האחרות שאני בורח משם? תיקח אחרות איפה אתה בורח? מדברים על הנקודה שממנה אתה צריך ללמד, שאני ללעתי, אתה צריך ללמד ממנה, ושמגיעים לנקודה הזאת, איזה נקודה? מאיפה אני תופס את הכוח, באותו רגע שיש לי שכר חורת, וכולי אחוז באימה שאני, אני מעבד את הכל, איך אני ממשיך קדימה? לא זה, וזה הולך למכאן ופותח, הוא אומר, אני אחר, הוא אומר, אני לא מוכר לי את זה. אבל למה לא מבקשים? מה? אז אני אמרתי לך ברצינות, גם אני הייתי במצבים האלה, לא אף פעם נצטל את זה שאני צוחק צוחק. אבל תהיה אדם, בדרך הסתיירת, מחר תתעורר דבר, באותו שלב. תמשיך משם, אתה מתחזק, לאט לאט. זה לא בא בבד אחד, אתה מקבל, נהיה את הקפטן. לא, לאט לאט. עכשיו עושה את הקפטן. זה התשובה? זאת חצי תשובה, זאת חצי תשובה. מה זה תשובה? אני אתן לך עוד תשובה. אתה בעצם שואל איך אתה יכול לסנדל את עצמך. איך אתה יכול, איך שאומרים, לזרוק את המפתח לים? משהו כזה, זו בעצם השאלה. איך אתה יכול לבטל את הבחירה של עצמך? איך אתה יכול לגרום לעצמך לא להיות מסוגל לברוח? נכון, לבטל על הכל. להמשיך עם זה. איך אתה מסוגל? לבטל את הבחירה החופשית של עצמך, נכון? לא, לבטל את עצמך זה הסוף. איך אתה מסוגל לבטל לעצמך את הבחירה? כשאני להפסיק את זה, אני צריך לשקר איזשהו שקר באמצע. אם אני נמצא... אתה שואל אותי עכשיו? כן. אז אני אתן לך את התשובה. אוקיי. אתה שואל, איך אתה גורם לעצמך שלא תהיה מסוגל לברוח? נכון. תשובה, הבשורה הטובה והרעה, שזה כבר קורה מעצמו בכל מקרה. כל פעם שאתה מופיע פה, אתה מתקרב עוד צעד לדד אנד. אבל כל אחד חווה את החוויה באינדיבידואלי בפני עצמו, לא כל אחד חווה את החוויה. תקשיב, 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 תקשיב. אם נגיד במקום לבוא לפה, היית רואה סרט. אוקיי? ברצלונה יש המשחק. אם במקום לבוא, היית רואה עכשיו את המשחק עם ברצלונה. אם דוגמה... כך סולי כדורגל שאני מעדיף לבוא לפה. טוב, אפשר להמשיך בבקשה. תקשיב. אם במקום לבוא לפה, היית יושב לראות את המשחק עם ברצלונה, אוקיי, אז אתה גם כן בדרך לדד אנד. אלא מה? שהדד אנד הזה יגיע עוד 20 שנה, 30 שנה, 40 שנה, 500 שנה, ולך תדע אם זה יהיה בסיבוב הנוכחי. אוקיי? אוקיי. עכשיו, ברגע שאתה מגיע לפה, אתה בעצם מאיץ את התהליך. זה כמו מאיץ חלקיקים, כמו במאיץ חלקיקים, שאתה כאילו מכניסים אותך למאיץ חלקיקים, מתחילים להתחילים לעשות יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, יותר מהר, שיהיה לך התנגשות. מה היתרון? מה? מה היתרון? אתה שנייה, שנייה. אני אגיע אחריו? אני אגיע אחריו. בסדר, אין בעיה. בסוף כולם יגיעו לו כמות. נכון. נכון, אתה אומר בסוף בכל מקרה אני לא אסבול. למה לרוץ? אתה שמעת אותי אומר לך לרוץ? לא, אני אומר לעצמי, למה לרוץ? אני מציע אותך. אל תרוץ. שכף, תשתזף, תהנה, תוכל. כן, בסדר, תן לי מה שיש כאן. אני מסכים איתך. אני מסכים איתך. אני לא אומר לו מה לעשות. אני אומר לו מה לעשות אם הוא רוצה. אם אתה אומר לא רוצה, הנה, אנחנו עושים סוף שבוע בים, אתה רוצה להצטרף? אבל אם אתה רוצה, אז אתה בכל מקרה מכניס את עצמך למצב טוב ומצב רע. אתה, ככל שאתה נצמד יותר למה שאני אומר, לצורת החשיבה, אתה בעצם לוקח לעצמך את יכולת הבחירה. אתה בסוף תגיע למצב שלא תוכל לבחור אחרת. לא תלך את האופציה, אלא אם כן, תשתגע, ולמזלך גרוע, אתה לא יכול לגרום עצמך להשתגע. והנה, עכשיו הוא יתחיל להתחיל למצוא לי חסרונות, באלא אם כן. לא משנה. אני מסביר משהו. מה הוא אמר לפני כמה דקות, לפני שהתחלנו את הווידאו? מה הוא אמר? הוא אמר שהוא מרגיש שהוא כאילו מאבד שליטה כבר על החשיבה שלו. שהוא מרגיש שכאילו זה סוחף אותו, והוא כאילו כבר מאבד את היכולת להתנגד. עכשיו, מה כולם מתים להגיע מהיבט מסוים? שיהיה דבר שיסחוף אותם ושהם לא יוכלו להתנגד אליו. שיהיה דבר שהם יתמכרו אליו שהם לא יוכלו להיות בלעדיו. איך אתה יודע שהאמת היא אמת? כשאתה לא יכול להתנגד אליה. אם הצלחת לפגוש משהו שכשאתה פוגש אותו אתה כבר לא יכול לברוח ממנו, סימן שהוא האמת. עכשיו יכול להיות שהוא רע, יכול להיות. אבל אם אתה לא יכול לברוח, וגם אם הוא שקר, אז הוא מה זה שקר חזק? כאילו הוא שקר הרבה יותר אמיתי מכל המאה האמת שאתה יודע. כי אם אתה לא יכול לברוח ממנו, אז הוא מחויב עבורך, מחויב אמת, לפחות במושגים שלך. זאת אומרת,
שיש גם באתר נושא שנקרא ביטול הבחירה. תחפש באתר את המונח ביטול הבחירה, או לבטל את הבחירה. אוקיי? הרעיון הוא שיש תהליך שגורם לכך שלא תהיה לך בחירה חופשית. והתהליך הזה הוא הבנה לעומק של כל תהליך שהוא. יש תהליך שגורם לכך שלא תהיה לך בחירה חופשית, והתהליך הוא הבנת כל תהליך לעומק, שזה בכל מקרה קורה בכל מקרה, ואם אתה בא לפה יותר ושומע יותר ויותר ויותר ויותר, אתה בעצם מעיץ את התהליך שבו לא תהיה לך בחירה חופשית. שבו אתה תהיה מחויב לחשוב בצורה מסוימת. אוקיי? כי פה אתה בעצם עושה את התהליך של ההתבוננות בצורה מהירה פי אלף. אז אתה, יש לך סיכוי הרבה יותר גדול בסיבוב הזה של החיים שלך להתאפס לצאת החוצה מהלוף. מה אתה אומר באמת? רגע, שאלה. האם קיבלת תשובה לשאלה שלך? אתה שאלת קודם שאלה, הוא נתן תשובה, אני נתן תשובה. אתה קיבלת שאלה, קיבלת תשובה? כן. מה קיבלת את התשובה? ככל שאני אבוא לפה יותר, אז אני אצמד לאיזה סוג של חשיבה מסוימת, שהיא תוציא לי את הסוג בחירה בכלל. ואז אני נתן דברים כמו שם. תבוא לפה יותר, סלש, אתר, סלש, הרצאות, סלש, מאמרים, סלש, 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 זה. בסוף זה יקרה, גם אם לא תרצה. למזלך הטוב ולמזלך הגרוע. זהו, ככה זה עובד. מה איתך, תגידי? אתה קיבלת תשובה לשאלה שלך? לא, אני רוצה לעשות את... רגע, לא קיבלת תשובה לשאלה שלך? קיבלתי בערך. לא, כי אם לא קיבלת תשובה, כי אם לא קיבלת תשובה, או שהתשובה לא מספקת אותך, אתה צריך להגיד, אליעד, התשובה לא מספקת אותי. לא, אתה לא אמרת, אני פניתי אליך. אני אומר, התשובה לא עשיתה. אבל זה רק כשאני פניתי אליך. מה אתה רוצה שתראה איתו בעגן? היית צריך להגיד רק רגע, שאתה רואה שאני מסתכל לך, נגיד רגע, רגע, אבל אני עוד לא קיבלתי תשובה. לא יותר נחוש. אבל לא עשיתי את זה. יפה, הלאה. מה השאלה שלך? אני רוצה לעשות את התהליך הזה שאמרת. איזה תהליך? אמרת שאם אתה תבין משהו אחד לעומקו, תבטא את הבחירה החופשית. נכון. מה אתה רוצה לנסות להבין לעומקו? כל דבר, לא משנה. תן דוגמה, תבחר משהו שאתה רוצה להבין אותו לעומקו. נושא הבחירה החופשית. אוקיי. המילה בחירה חופשית מורכבת משני מילים. בחירה וחופשית. איזה מילה אתה רוצה שנבין קודם? בחירה. אוקיי. עכשיו מה שאתה צריך לעשות, איך מסובך, אני תכף משחרר אותו, תכף אנחנו ממשיכים את המפגש בלעדיו. אנחנו את המשפך. ראיתם דוגמה, אני רוצה להבין את הבחירה החופשית עד הסוף. אוקיי, בחירה חופשית זה מורכב משניים, מבחירה וחופשית. צריך להבין, מה אתה רוצה? בחירה. אוקיי. אתה עכשיו צריך לשבת עם עצמך, תראה בסוף, עדיף שאתה תהיה סבל. נכון? לא שתאמן לי שאתה סבל, יפה. אתה צריך לשבת עם עצמך ולשאול את עצמך, מה זה בחירה? וכל פעם שקופץ לך תשובה, האם אני בטוח שזה נכון? עד שתמצא מה האמת. עד הסוף. ואם אתה, בוא אני אקדם אותך, דוגמה. מה השאלה עכשיו? מה זה בחירה? נגיד, אתה צריך לשאול את עצמך. שאלת, מה זה בחירה חופשית? אז מה זה בחירה? אז תנסה להבין מה זה בחירה. טוב, בוא נעשה איתך קצת. מה זה בחירה? בחירה... יש לך יותר מאופציה אחת? כן, אוקיי, בוא נעצור פה. מה זה אופציה? שורות. כי לקחתי כבר את התהליך, יש לך יותר מאופציה אחת ש... לא משנה, בוא נלך על האופציה. מה זה אופציה? למרות שיכולתי לעצור אותו ביש. מה זה יש? אמרת, יש לך יותר מאופציה אחת. מה זה יש? זה קיים לי. מה זה קיים? יש אופציה בכלל? מה זה יש לך יותר מאופציה אחת? כן, בוא נלך לך בכיוון. מה זה יש לך יותר מאופציה אחת? אולי לא, אולי הפוך. אולי בחירה ושאין לך שום אופציה. לא. אולי לא, אולי הפוך.
אולי, זה כרגע לא נראה לי. אוקיי, תבדוק, תשאל, תשאל, אולי הפוך, אולי הפוך, למה, מי אמר, אולי הפוך, אולי הפוך, למה, מי אמר, מי אמר, אולי הפוך, אולי הפוך, מי אמר, ואחר כך, עוד פעם. אולי בקטע של אופציה שאולי זה אופציה אחת. לא משנה, יש משהו שאתה יודע אותו? בוא נלך, יש משהו שאתה יודע? שאתה חושב שאתה יודע? לא, באופן יחסי אפילו. יש משהו שאתה יודע באופן יחסי, דוגמה? כן. מה הדוגמה? הקיימות שלי. מה זה אומר הקיימות שלך? אני פה. איך אתה יודע שאתה פה? מרגיש. איך אתה, אולי אתה לא מרגיש? אולי. נו, אז איך אתה יודע את זה באופן יחסי? באופן יחסי, בגלל זה אולי. אם זה היה באופן מוחלט, לא יודע. אז אנחנו רוצים להגיע פעם אחת למוחלט, או שאתה רוצה להתעקע ביחסי? לא, יפה, אז אני שואל, למה אתה, ומבחינתך, אתה חושב שזה יותר אמיתי מאשר לא אמיתי? מה? שאתה פה או לא פה? מה אתה חושב יותר, שאתה פה או לא פה? שאני פה. למה? שזה תחושה. מה? תחושה שאני פה. אולי אין לך תחושה. מה, מה אתה עושה? לא, אולי, בסדר, אולי, אולי, הכל אולי. נו, אז בוא נבדוק. אוקיי. נו. אני עדיין חם חווה את זה. כן, אבל מי אמר, אולי אתה לא חווה את זה? אני ממש לא, וכל מה שאתה אגיד את זה אותו דבר, נכון, אולי אני לא חווה את זה. תקשיב, תקשיב. לך יש אינטרס לשתף לי טיפולי הזה בשבילך, אין לי בה שאתה... לא, בסדר, אתה אומר לי, כל דבר שתגיד על... לא, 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 אתה צריך להגיד. אתה תשאל את עצמך, קח דבר אחד, מי אמר אולי לא. עד הסוף כסח אותו. בוא נמשיך. תעשה את זה בבקשה. קח מחשבה שאומרת אני פה. עכשיו תתחיל לשאול בקול, אולי לא. כן, אולי לא. מה, נכנעת? זהו? לא, אני בודק. אני בודק. אוקיי, תבדוק. אוקיי, תמשיך את הבדיקה, אנחנו בהמשך נקודש. אתה לא צריך אותי יותר. אם אתה ממשיך עם האולי לא הזה, על כל תשובה שקופצת לך אולי לא, אז סיימת, זהו. אני אגיד, עשיתי את זה, אולי אין לי שום ודאות. סיימת עם האולי לא, עד הסוף. מה זה עד הסוף? אני יודע שיש את זה הסוף. אם אתה יכול להמשיך לשאול אולי לא, אתה ממשיך. אה, איך אני יודע שזה הסוף? אם אתה לא יודע, אתה ממשיך, אולי לא. זהו, לא משנה, מה אולי לא, כסח אותו, אולי לא. לא, נגיד עכשיו, היינו אוקיי ואולי לא, אוקיי, ונשאר, זה עשה איזה... זה נשאר באוויר, כאילו, השאלה. אז תמשיך, לשאול עוד פעם. אז מה התשובה? אולי לא. רגע, אולי אתה לא פה. מה התשובה? אולי. אוקיי, אז אתה יודע שאתה פה. מה? אולי לא. יש משהו שאתה מרגיש אותו כרגע, שאתה פה? כן. אולי אתה לא פה. אתה לא, תעשה טובה, זה לא אני שואל אותך, תנסה לשאול את עצמך את השאלה הזאת. אני אגיד לך, נעשה את זה, זה לא... אוקיי, מה התשובה? שעדיין יש תחושה שכן. אולי אין תחושה שכן. תראה, יש, עדיין יש תחושה שכן. אולי לא, אולי אין תחושה שכן. אולי, אבל אני מרגיש שכן יש. אולי אני לא מרגיש שכן יש. אבל הנה, שוב, זה לא... אולי, אולי הוא לא. לא יודע איזה תשובה נכנסת, תן לה בומבה בראש. מה אתה אומר? אבל אני עדיין מרגיש שכן. אולי אתה עדיין לא מרגיש שכן, אולי אתה מרגיש שלא. מה אתה עושה לי לא? אם זה עדיין אותה תשובה, אז מה עושה? נמשיך להרביץ. עד שיצא מים מהסלע. עד שיצא מים מהסלע. אם לא, נתקעת. זהו, בא שלך, אהבותך. הוא יכול לשאול אותי שאלה אחרת. מאיפה הוא יכול למצוא פטיש מספיק חזק להוציא מים מהסלע? שם. אז אני אתן את התשובה. אם תיקח דברים רגילים, כמו משפטים מטופשים של אם אליעד מחויב למחשבות שלו, למחשבות שלו, למרות שאני לא רציני, אז אין טעם שאני אדבר איתו. קח משפטים מטופשים כאלה ותשאל אולי לא. אם תהיה מספיק חכם על משפטים כאלה לשאול אולי לא ולראות וואלה לא, אז בסוף גם תוכל לשאול אולי אני לא קיים, אז וואלה לא. ואתה, כאילו אם בקטנה אתה עוד תקוע לי, אז איך תגיע לגדול? נראית הפטיש, אם אתה רוצה את הפטיש, אתה נותן מכה לשכל והוא מתפרק. אני שמעתי אותך כבר אלף פעם, יותר מה שאני שמעתי את הפטיש הזה. מה? ואתה אומר לו על פטיש, חזר. תעצר אותי, נשאר עמוק, אני מסביר לך עוד פעם. אם אתה רוצה, יפה, אם אתה רוצה פטיש, לא נשאר אתה מספיק עמוק. זה נקרא נשאר עמוק, שתי שניות אתה מוציא אוויר. תחשוב שאתה עכשיו יורד לצלילה מתחת לים, אתה אומר, טוב, תנשאר עמוק.
מה? מבטל לא רואה... 20 שניות אתה לוקח אוויר. אבל, אם היה שוקר, אז מה זה כזה שתי דקות? כי לא רואה כלום. תחזור לפטיש בבקשה, אל תלך למבטיח. לתרגיל שלך. תקשיב, יש אמבטיה עם שוקר. זה להתחשן על מלא. אז תבואי לא לחייך. דבר. ספר בדיחה ותבואי. אני לא אמרתי לך לא לחייך. אני לא מחייך. אמרתי לך לבכות. אני בפנים יש לי דמעות. אנחנו רוצים לראות אותם. יש פטישות. אני אומר אותם. כדי שתוכל לקחת את הפטיש ולתת גונג. מי אמר? ולתת בום לשכל ולהעיף אותו החוצה למה שאתה הכי בטוח, בשביל הצעה לקחת כל מה שאתה בטוח. התחיל מהדברים הקטנים, לא אני בטוח שאני פה בחדר. שאלתי אותו, מה שאלתי אותו? איך משהו שאתה בטוח בו באופן יחסי? מה הוא אומר לי שאני פה? הוא ישר לקח את הדבר שנראה לו הכי מחויב. לא נכון. אוקיי. שאלתי, יש משהו שאתה בטוח בו באופן יחסי? ישר לקחת את הדבר שאתה חושב שהוא הכי בטוח, שאתה הכי בטוח בו, שאתה פה. אל תגיד, אני באופן יחסי חושב שיש פה בקבוק על השולחן. אבל זה מה שפישרתי, באמת, אדם, אני לא... כך דברים... לא, שנייה. כדי להעני... למה אתה לא אומר שהתשובה שלי הייתה אמיתית? למה אתה חושב שזה הדבר הכי שנשאר לי באופן יחסי? כי מבחינתי אתה עדיין מתייחס לבקבוק, לא רק לקיום שלך. יכול להגיד לי גם אתה פה זה אותו דבר, זה לא משנה. זה לא נכון, אני אשאל אותך, זה שאתה פה, אתה בטוח בזה כמו שהבקבוק פה על השולחן? אתה בטוח בזה באותה עוצמה? אני לא אומר על הבקבוק, אני עכשיו בכלל לא בטוח. אוקיי, אוקיי, יש שולחן נדחה, אתה רואה שולחן? כן. מה אתה בטוח יותר, שהשולחן פה או שאתה פה? או באותו מידה? אתה בטוח יותר שאתה פה, למה? כי זה חוויה בגוף ראשון, זה חוויה דרך חושים, חיצוניים. אני כבר שאלתי לך, דרך אגב, אז אני מסביר לך שאני אמרתי לו, תן לי משהו שאתה בטוח באופן יחסי, ישר הוא קפץ לי למשהו שהוא בטוח באופן פנימי. אני מסביר לך פה, תקשיב. בסוף, אתה צריך לקחת את הדבר שאתה הכי בטוח בו, שקוראים לו אדון שכל, שאומר שאין הבדל בין שלהם, להבין מה זה אומר בכלל, להבין, בזה אני הכי בטוח, ועכשיו בזה אני מטיל ספק. כן, גם להגיד אני פה, זה לא כל כך בטוח. יש משהו שאתה יותר בטוח בו, שיש הבדל בין יש להם. אתה בסוף צריך, בזה אני בטוח ובזה אני מטיל ספק. אוקיי? בסוף, מי אמר שיש הבדל בין יש להם? אולי אין. אוקיי? עכשיו, אבל כדי להגיע למצב שאתה באמת שואל את זה, צריך להתחיל מדברים קטנים. שאלה. תעצור. מה זה אומר דברים קטנים? זה אומר שכשאתה מוציא משפטים מהפה, אני בטוח שזה נכון. אני לא בטוח שזה נכון. שעברו אותך מחשבות בראש, אני בטוח שזה נכון. אני לא בטוח שזה נכון. בדברים קטנים של יום יום. אתה מגיע הביתה, שתך אומרת משהו, נגיד, אתה אומר, היא ככה לעצמך בראש. ככה וככה, רגע, מי אמר? אולי לא. דברים כאלה, כאלה דברים, כאלה. נניח שלא, אז מה, על מי אתה מהם? אתה צודק? נכון, אי אפשר לדבר. לא, אני שואל שאלה, רוצה. איזה שאלה זאת? נכון. אז למה אפשרו לו אותו שכן או שלא, נכון? אם כן, אז אין שאלה, ואם לא, את נדפקת, אז מה אתה רוצה? מה, איזה שאלה זאת? זה כמו לשאול השאלה, אני אומר לך, זה מה שאני מוכר. ואני מסביר לך את הדברים הקטנים, תתחיל מהדברים הקטנים. רגע, סליחה, מה זאת אומרת השאלה אם אפשר לחיות ככה? ולשאול האם אני פה, כן אפשר לחיות ככה? עוד פעם חזר, רגע, עוד פעם חזרת לי, רגע, אבל אמרנו קודם שאתה מוכן לדעת האמת, מבחינתך גם אתה שובל לנצח, אז מה פתאום אתה עושה לי אם אפשר לחיות ככה? מה אכפת לך? אי אפשר לחיות ככה. נכון, אתה צריך לבחור אחד מהשתיים, או לדעת האמת, או לחיות ככה, תבחר אחד מהשתיים. לא, אני שואל, לא מגיע לשום תשובה, וזה, מה יוצא מזה? קודם כל, אתה הגעת להטלת ספק. זה כמו בן אדם אומר, התאמנתי הרבה פעמים, לא יצא לי כלום. בסדר. גם אם אני אטיל ספק, אני יודע... בוא נהיה פרקטיים, תקשיב, בוא נהיה פרקטיים. לשאול האם אני פה או לא פה, זו שאלה היפותטית, תיאורטית, שאתה לא מבין את השאלה, ולכן התשובה לא ברורה גם כן. אוקיי? זה הדבר הכי מוחשי. לא, השנייה, זה שאתה פה זה מוחשי. אבל לשאול האם אני פה, השאלה לא מוחשית. למרות שאתה אומר את זה במילים, השאלה לא מוחשית. הכי קשה להטיל... כי אתה לא... מה
זה אולי אני לא פה? מה זה אולי אני לא פה? איך אני? כאילו, מה אני לא... מה זה אומר בכלל אולי אני לא פה? מה זה אומר בכלל? זה לא אומר כלום. בחוויה שלך, השאלה לא נכנסת, היא בחוץ. כאילו, אולי אני לא פה, אתה קורא מאיזה טקסט כזה. זה כמו, דוגמה, בדימוי, זה כמו, אתה נותן את הנאום מהפרומפטר או מעצמך. אתה מקריא מהטקסט, אתה לא מעצמך שואל אולי אני פה, אוקיי? השאלה לא מחובר. כשאתה שואל אולי אני פה, אתה באמת חווה את השאלה? כן, מה שאלתי? אתה חווה את השאלה? כן. אם אתה חווה את השאלה, אז בטוח שהשאלה הביאה לך תועלת, כי השאלה שינתה לך את חוויית הקיום. אם באמת חווית את השאלה, האם אני פה, אם באמת חווית את השאלה, זו אומר שאתה פחות מרגיש שאתה קיים. כי איתה אתה ספק, כמשהו. תראה, כדי לחוות את השאלה, אתה צריך בעצם לחוות את ההפך של הדבר שאתה בטוח בו. אז ככל ששאלת יותר פעמים האם אני פה, ממילא חווית יותר פעמים את זה שאתה לא פה, אז וזהו, אז כן נתן לך תועלת, אין דבר כזה לא נתן לי שום דבר. אבל לא הגעתי לאמת... כי לא, קודם כל אמרת זה לא נתן לי כלום, נכון? אמרת את זה? נכון. אז זה נתן לך. דבר שני, תמשיך לשאול. האם אני פה? כן, כי. אולי לא. מה זאת אומרת? לא, אבל. אולי לא. מה לא? אבל, אולי לא. אני רק מסביר אבל שיש שאלות יותר פשוטות, יותר בסיסיות, יותר בסיסיות. אתה שומע חדשות, אם עובדים עליך בחדשות, אז איך אתה רוצה... אתה לא שומע חדשות? תתחיל לשמוע חדשות. אוקיי, אז תתחיל במחר. היום בערב, תעצר חדשות, שעה 10, חדשות, מה היה במדינה, לדעת מה קורה בעולם, להתעדכן. הוא רוצה להכיר את אלוהים, והוא לא יודע אפילו מה קורה מסביבו. טוב, אתה באמת לא יודע מה היה בחדשות? כן. אתה באמת לא יודע מה קרה היום בחדשות? לא. כן? כלום. אתה יודע איזה יום היום בכלל? מה קרה, איזה יום היום? אה? מה עוד אתה יודע על שקרה היום? יפה, מה עוד קרה היום? מי יודע מה קרה היום? הגעת... לא, זה לא... היום באופן שלי או היום היום? היום ספציפי, קרה משהו. נפל סוכה, משהו, נפל משהו. כן, כן, רגע, מה זה היה איזה משהו? מה היה בדיוק? מוצאת שם איזה במה שבנו אותו. הנה, הרי לא מונתן. עמוד, עמוד נפל על איזה יום. התמוטט הבמה? עמוד תאורה. בנושא הבמה, אז עמוד תאורה. מה התמוטט? מה התמוטט? משהו. אז למה אתה התמוטט הבמה? הוא קולה שהייתה צריכה ליפול על הבמה, אבל נפלה בצד. אתה אמרת התמוטט הבמה? כן. אתה מבין למה אתה לא מבין את עצמך? כי אתה אמרת כמחויב משהו שאתה אפילו לא בטוח שהוא נכון. הנה, הנה, זאת הסיבה, זאת הסיבה, זה הדבר, זה הדבר. אפילו את החדשות שאתה שומע אתה לא מבין. כי הוא לא היה כל כך חשוב לו לשמוע את החדשות. אז שלא יגיד את זה כעובדה. אז לא היה צריך לדבר בכלל עכשיו. לא צריך להגיד, תמוטט משהו. לא היית צריך לדבר עכשיו? לא, היית יכול לדבר, אבל להגיד... לא היית צריך לדבר את מה שאמרתי? אני לא אמרתי שלא היית צריך לדבר, זה הוא אמר, תשאל אותו. אני לפי דעתי, לא? לפי דעתי, יכולת... היה מחויב שאני אגיד את מה שאני אמרתי. לא. בפעם אתה עם הליצנות שלך, היה מחויב שתגיד מה שאמרת? יפה, ומחויב שתשאר את הכל עם הבעות של עצמך. על מי אתה מאיים? שאתה אומר שזה מחויב, אז גם הוא יום שתשאר עם הבעות שלך. כשאני מציא את הכלי, תחויב. מה אתה עושה דאורים של הייתי וחייתי חייב להגיד? מה אתה עושה את הדאורים הזה? אם הייתי חייב להגיד, גם אתה חיין לך בחירה, אתה גם חייב לסבול. נו, אז מה אתה רוצה? יאללה, נקסט, מי חושב שהוא לא חייב לסבול?